איזה גבע. פרק ראשון, צרות בגן עדן אני רואה. מעניין מה מבשלים לנו שם. זכות לתת שירות, אה? דש לנורית. הופה, תראו מי הגיע. מיך מרפואה שנה א', אפשר להתחיל את המסיבה. היי, מסיבה. מיך, תני לי לנחש. רפי לומד מזרח תיכון, את לומדת רפואה, בקושי יוצא לכם להיפגש, מהבוקר יש לך טעם של דשא בפה. כן, בערך, איך ידעת? מה אני נראה לך, עובד הרעי? את יודעת מה, עברתי פה! אתם מקרה קלאסי של מערכת יחסים דו-חוגית. אשכרה. אז מה עושים? אם אוהבים, לא נפגשים. לא נפגשים? תראי, רבקי אשתי, דיוויד, ראשון ושני. 17 שנה יחד, 3 פעמים נפגשנו. אהבה כזאת לא רואים, אה? מה? אה? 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 בדיוק, ובגלל זה את יותר לא מדברת איתו בחיים. שומע ממי, מה קורה? מהיום אנחנו לא יכולים להיפגש יותר לעולם. ברור שאני כן, ברור הכי בעולם. כי זה מה שאמור להציע את הזוגיות שלנו, מה לא ברור? רפילה, גבע. כן, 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 כן. ידעתי שתבין. זה נגמר. עוד ניצחון לגבע. רוצים גם אתם לנצח? באוניברסיטת אריאל תוכלו למצוא מגוון עצום של תארים, ראשון ושני, לא בהכרח בסדר הזה. ומי יודע, אולי אפילו... אהבה. אוניברסיטת אריאל, תחשבו מחדש. תודה, גבע.